בשכונה שלנו מריצים קטעים. וגם תנו, איך קוראים לזה? עושים שיגועים. עושים שיגועים. בנווה חמציצים. בנווה חמציצים. שלום. שלום. האם אתה מתכוון להשתתף בוועידת הארץ השטוחה ב-10 בנובמבר 22? מה, לא הבנתי? אם אתה תשמע את ההרצאה של מתן בורודיש, בוא נראה שאין שום מדידה של המודל הליוצטרי. מה? מה שאת אומרת זה שאנחנו בכלל לא מסתובבים סביב השמש? לא יכול להיות. אין מדידה? אתה יודע שגם אין מדידה של המהירות של 107,000 כמה שלנו מסתובב לשמש? מה? מה שאת אומרת שבכלל 150 מיליון קילומטר שמדדו לשמש הוא לא נכון? לא יכול להיות. אכן, אין מדידה. וגם אין מדידה של שאר מהירויות שמערכת השמש סביב הכוכבים, אתה יודע? די, מה, אנחנו עכשיו נעים ב-2 מיליון כמה שמסתובב ליקום. מה, זה לא נכון גם? אכן, אין מדידה. אתה גם יודע שאין מדידה של מים מתחמרים? אוי, נו די, תכף תגידי שאין גרעין כדור הארץ, די. אכן, אין מדידה. ואתה יודע שגם אין מדידה של כוח המשיכה? אוי, נו, איזה שטויות זה. אם אני עכשיו מחזיק בלון הליום, כוח המשיכה מחזיק אותי, את המשאית זבל פה למטה, ושאני משחרר בלון הליום, אז... רגע, חכו שנייה פה. יאללה, רופן, אתה יכול להמשיך! Rowlers, trowlers, the trowler. Rowler, crowlers, the prowler. Tralla, tralla. Caprowlers, the trowler. Caprowlers, the trowler. Moist trowlers, the prowler. Moist trowler, prowler. What come is the... What mess the but... As a... Well... Mother's the track Does the platform's not roll a prowl Rally crawlers the prowler Crawlers the prowler Caprowlers the trawler Caprowlers the trawler Moist trawlers the prowler Moist trawler prowler What come is the What mess the but As a Well mother's the track Does the platypus not roll a prowl? Medusa's trawler